שהסרטון יהיה מעניין, אני חושבת שצריך להיות מוזיקה, ושיהיה מצחיק, אני חושבת. הומור בעיקר, שיש איזה משהו מפתיע, לא צפוי, מצחיק. שהוא יהיה מצחיק. חשוב מאוד שזה יהיה מצחיק הסרטון. שסרטון כאילו קצר ולעניין, לא לחזור יותר מדי זמן. אם אתה רואה שהזמן יהיה יותר מדי זמן, אז אתה לא נכנס לסרטון. צריך מהר לעבור מנקודה לנקודה. הבן אדם שעצמו מדבר לא נשמע כאילו משעמם את עצמו. אם הדובר יהיה מעניין ועם הומור, אז אתה תישאר לראות בשביל להבין ולהעמיק. בן אדם כריזמטי כזה, שרואה על בן אדם שהוא מאמין במה שהוא אומר, שהוא מתלהב ממה שהוא אומר, שהוא אוהב את מה שהוא אומר. כותרת מעניינת תגרום לי ללחוץ פליי משהו שקורה נגיד בעולם עכשיו. מצליח לשכנע אותי במשהו, מצליח לגרום לי לחשוב על משהו שלא חשבתי לפני. משהו שאנחנו מזדהים איתו בסרט, משהו... שאתה יכול להתחבר אליו. כן. שאתה כאילו לפעמים הרבה פעמים מעביר תחושות שאתה מרגיש כל יום ואתה חושב שאתה היחיד שמרגיש אותם, אבל... כן. אם יש משהו שנראה לי טוב, שנראה לי עם צבעים, גם הצבעים חשובים, כאילו שהצבעים נגיד מתאימים אחד לשני, כל מיני דברים שהוא מוסיף. לא, אנשים יפים. אנשים יפים מעניינים יותר. אתה מתמקד יותר במה שהם אומרים, בטוח, אני בטוח.